מה, מה, מה השם שלו? אתה זוכר את השם שלו? אקזיט. אז הלכתי השבוע לראות את משפט הקופים בצוותא, ואני חייב להגיד לכם שזאת הצגה נפלאה. ביים אותה ארז סמיונוב, אני מקווה שאני אומר את השם שלו נכון. ההצגה הזאת היא כל כך רלוונטית גם לימינו. אנחנו נמצאים בעולם... שאנחנו שמים את המחשבה ואת הקדמה גם למשפט, בדיוק כמו שזה התרחש לפני עשרות שנים אחורה. מדובר על מורה בשנות ה-20 שלימד קטע מסוים מתוך הספר של דרווין, ומתוך כך מתפתחת עלילה, האם מה שהוא עשה הוא אתי. הצגה עצמה מציגה את זה בצורה מאוד מאוד מרתקת. אני נשארתי מרותק לכיסא, השחקנים שמה... הם בהחלט שחקנים טובים. כל ההצגה עצמה נעה לי סוג של סתירה שלא קיבלתי הרבה זמן מבחינת הקדמה והמחשבה ושאנחנו יכולים לעשות הרבה דברים שפעם היו נראים כחילול הקודש ולא היו נתפסים כמשהו שהיה בסדר. נהניתי מאוד, החכמתי ממנה, אפילו הלכתי וחקרתי אחרי זה את המחזה הזה. המתים המלכים חוזרים ב-22 באוקטובר ואני לא מבין למה הסדרה הזאת היא לא תופסת תאוצה בדיוק כמו משחקי הכס. סדרה מעולה. דיאלוגים, טקסטים, סצנות, כל מה שקורה מבחינת האקשל. הסדרה הזאת עומדת בסטנדרטים אחד לאחד כמו משחקי הכס והיא מגיעה עכשיו לעונה השמינית וניגן הולך להיות יותר משוגע מאי פעם וריק הולך להיות מעורער יותר מאי פעם. כל עונה שבע הייתה build up לעונה הספציפית הזאת. היא סדרה שלא מתמקדת בזומבים, היא מתמקדת באנשים. בכמה שהאנשים הם אלה שאולי מתים כבר מבפנים יותר מהזומבים. כי מי באמת הם המתים המהלכים? הזומבים או האנשים שצריכים לשרוד בעולם האפוקליפטי הזה? הסדרה הזאת לפי מה שאני מבין תהיה משודרת במקביל לשידור בארצות הברית אני מת כבר לראות את ניגן עם היכולת האדירה שלו להיות בן אדם סדיסט ברמות ש... שזו דמות שפשוט כיף לראות אותה. ניגן זה בן אדם שאתה לא רוצה להתקל בו אבל כיף לך לצפות בו. אחד הדברים שהכי מעצבנים אותי בעולם, אנשים שמגיעים לעבודה חולים. למה אתם מגיעים לעבודה חולים? אם אתם חולים, אל תבואו. את הילדנטיביוטיקה וזה. צריך להגיע למקום עבודה, שבו בבית, תכינו איזה מרק טוב, תראו בין של המתים המהלכים, או שתלכו לראות את קינגסמן בקולנוע, לא בעצם לא, אז אתם תהיו חולים, אז זה לא טוב, תדביקו אחרים. יש אנשים תמימים, שנוגעים לדוגמה בבר מים שהם שותים איתו בעבודה, או לוחצים על הכפתוב במעלית, ואתם מכניסים להם רק מחלות לגוף, הם סתם נהיים חולים כי אתם חולים, תירגעו, הכל בסדר, תיקחו נשימות, אתם את יודעים מה? בואו בוא נעשה ביחד את זה, מוכנים? בואו ניכנס לרוחנות. וניקח נשימה ו... ונשום. לא יגיע לעבודה חולה. אז תהיו אנשים טובים. אז הלכתי לראות את קינגסמן 2 בקולנוע. הוא בסדר, הוא לא כזה חזק, הוא סבבה, אבל משהו שם התפספס. הנשמה שהייתה בקינגסמן הראשון זה היה משהו מגניב, זה היה משהו שלא ציפיתי לו, זה היה משהו חדש. ואז הגיע הסרט השני. כן. הגיע הסרט השני. ומשהו שם לא כזה עבד. זה סרט טוב, זה סרט מצוין. אני אומר לכם, לכו לראות אותו, אתם תהנו אקשן, אנשים מפורסמים, הרבה אה, אה, מתנות שהכניסו לשם הבמאים והאורחים וההפקה, והם עשו את זה ממש עתיר בתקציב, ואתה רואה את זה בכל סצנה וסצנה, וזה מטורף. לכו לראות אותו, ותיתנו לי תגובה למטה, מה אתם חושבים עליו? המרוץ המיון חוזר בעונה חדשה. ואני חייב לומר שזאת פשוט סדרה משובחת. הריאליטי שאני הכי אוהב לראות, שהתוכנית הזאת היא כמו יין. זה משהו שמשתבח עם השנים. כל עונה מביאים אנשים יותר ויותר מבדרים, יותר מצחיקים, הדמויות נהיות יותר מוקצנות. זו פשוט סדרה שמשלבת את הדברים הכי כיפיים. לראות ארצות עם משימות הזויות, רון שחר, לא נתקלתי במנחה ריאליטי יותר טוב ממך. אני מקווה שתשמור על זה גם בעונה הזאתי. אני מאוד מצפה מהעונה הזאתי שיהיו קצת משימות יותר אקסטרימיות ושיתנו לנו קצת יותר, לא יודע מה, לקפוץ ממטוסים, צלול לתוך המעמקים. אני גם הולך להכין כל מיני ביקורות על העונה החדשה. אז ראיתי את הפרק הזה של דייט ראשון, שכולם פשוט דיברו איתי. היה דייט הזוי, חבל לך על הזמן, גל ושגיא. אולי בגלל שזה טלוויזיה אז אה, קצת הקצינו את זה, אבל סך הכל, בחור שהיית שגיא לקח את זה בצורה מאוד מאוד בוגרת. אז שגיא קודם כל, שאפו לך ולהתנהגות הג'נטלמנית שהייתה לך בפרק הזה. אני חושב שעשית את המעשה הכי הירואי שהיה להיות בן אדם מנומס. ולגבי גל, אם את עדיין רווקה, אני אשמח לקחת אותך לדייט. מה את אומרת? אז זה כל מה שאני אדבר איתכם בסרטון הזה, אם יש לכם טענות, מענות, תגובות, המלצות, תכתבו לי מתחת לסרטון, מאוד אשמח אם תירשמו לערוץ שלי, ותעשו לייק לסרטון, ותשתפו, ויאללה ביי!